ההחלטה לעשות סרט אנימציה היא לא החלטה שגרתית עבור ארגון זכויות אדם כמונו. הנושא תמיד היה חשוב, זאת אומרת, העניין של הסגר. המלחמה, מבחינתי, הפכה את זה למשימה. עם כל ילד כזה, הוא קצת ילד וקצת מבוגר, והוא קצת ערבי וקצת יהודי. משהו שכל אחד יכול להתחבר אליו, וזה היה נורא חשוב לא להפוך את זה לסרט סטריאוטיפים. גם אחרי ההתנתקות, ישראל מוסיפה לשלוט בגבולות של עזה, ים, אוויר ויבשה. מאז יוני 2007 היא סוגרת את הגבולות משיקולים של ענישה קולקטיבית. בחרנו במדיה של אנימציה בניסיון לגרום לצופים להכיר בהומניות של תושבי עזה. אנחנו מתמודדים עם קושי רב להזכיר לאנשים שאנשים ברצועת עזה הם בני אדם, שבסך הכל רוצים לגדל ילדים, להרוויח קצת כסף ולהגשים חלומות קטנים וגדולים.